נו, אמא, מה עם אבא? אני רעבה. תראה את אבא שלך, הוא אוהב להגיד שבת שלום לכל בית הכנסת. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי מאז שהקמתי את רמי לוי שיווק השקמה ועד היום, יש לי מטרה אחת, שכל משפחה במדינה תוכל לשבת סביב שולחן השישי בשפע ובכבוד. רמי לוי שיווק השקמה, סל הקניות הזול במדינה.